ערב טוב קהל נכבד. איזי! ערב טוב קהל נכבד. איזי! מצחק! איזי! תן לנו בשואל ויהיה! מצחק! אמא אני במצב, יש מצב להכיר אותך, יש מצב לזכות איתך, יש מצב או אין מצב. אמא אני במצב, יש מצב להכיר אותך, יש מצב לזכות איתך, יש מצב או אין מצב. בשואל ויהיה יענו. פי איזה חם פה. יש לכם את המוזיקה הכי מייקר. חשבתי שזה הבאס של האולטרס. לא, לאולטרס אין באס כזה. אז מה אם אני לא יודע דור אמי? זה הבאס שלי. רגע, זה לא הבאס שלי, דוזי ובוקי? זה הבאס שלי. של מי זה? של איזי? זה הבאס שלי. קנקן יצא לך יותר זו. כי זה הבאס שלי. זה לא נורא, מה? מה תאכלו? יש לי קלמנטינה. למה? חבל לי על הכסף. תביא צלחת חומוס. היא בקטנה. תקשיבי, חמודה, את יושבת לי על הבאס. סליחה, לא התכוונתי. את יכולה לקום?